והשאלה למה מזדקנים נשארה השאלה שהעסיקה את האנושות מאז ומתמיד. את אנשי הרוח, את הוגי הדעות, את המדענים. ורבות התיאוריות והפילוסופיות וגם התיאוריות המדעיות שמנסות להסביר את עניין ההזדקנות. למה בעצם אנחנו מזדקנים ומתים בסוף? מקובל לחשוב שבעצם מרגע היווצרות האדם, אפילו כשהוא רק נוצר בבטן אמו, כבר יש קוצב זמן, שעון חול כזה, ששתול ב-DNA שלו. אנחנו יודעים גם שגם מרגע שבאים לעולם וחיים פה את החיים, יש עוד כל מיני גורמים מהסביבה שממשיכים להשפיע. אז יש גם קוצב פנימי, שהיום אנחנו יודעים להסביר על סמך מחקרים מדעיים עדכניים, שבעצם התאים מתחלקים ומשכפלים את עצמם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ולכמות ההתחלקויות האלה יש איזושהי תוחלת חיים מסוימת, וברגע שהתא מיצה את כמות ההתחלקויות שלו, אז הוא נגמר, התא הזה מת. וכשהרבה תאים מתים בגוף, אז אתה רואה את מה שנקרא הזדקנות, לאט לאט אתה רואה את הירידה בתפקוד, את האיברים שמתפקדים פחות טוב, את האור שכבר לא מצליח לשמור על האלסטיות שלו, את יותר עייפות, אתה רואה את הניוון הזה שקשור להזדקנות. עכשיו, פרופסור אבי אורי כתב מאמר מאוד יפה, תוכלו למצוא אותו בעיתון הארץ, יש את זה גם במהדורה המקוונת באינטרנט. הוא כתב מאמר, למה אנחנו מתים? קודם כל הוא מנהל אגף רעות, זה האגף השיקומי באוניברסיטת תל אביב, הוא פרופסור מן המניין. והוא למעשה מתאר במאמר שלו גם את תיאור ההזדקנות, מה שאנחנו מכירים שקורה. והוא מסביר, הוא אומר, תפקידה המכריע של הגנטיקה הוכח במחקרים רבים. ימים יגידו אם נוכל לתכנת מחדש את הגנים האחראים על קצב ההידרדרות התפקודית שלנו. והוא אומר שהגנטיקאים מזהים גנים האחראים לאריכות חיים, ומאפשרים לגוף להתמודד טוב יותר עם לחצים סביבתיים ועם משברים. וגם יודעים לתאר את ההזדקנות של כל תא ותא. זאת אומרת, זה משהו שהמדע כבר מכיר, כבר יודע. שסלילי ה-DNA הולכים ומתקצרים עד שהם מפסיקים להתחלק. בעצם המדע כבר יודע איך בעצם עובד המנגנון של קוצב הזמן. יש לך סליל באורך מסוים, אבל כל פעם שהוא מתחלק הוא קצת מתקצר. עד שהוא מתקצר לרמה קריטית שהוא כבר לא יכול להתחלק יותר, אז זה נגמר, הוא לא יתחלק יותר. והוא גם אומר, ייתכן שתאי גזע יכולים לפצות על אובדן תפקודי של תאים. זה נאמר ונכתב ב-2011. אני חושבת שהוא עוד לא שמע על ז'נס אז, נכון? וגם לא על דוקטור ניומן כנראה. כן. לצד זאת, לצד העניין של הגנטיקה, יש תהליכים נוספים שמתרחשים במקביל. אני הדגשתי כל אחד בצבע אחר, שיהיה קל כאילו לראות את הגורמים השונים. מולקולות חמצן לא יציבות, שאנחנו קוראים להם רדיקלים חופשיים, הורסות את התאים. זה מה שנקרא תהליכי החמצון, אוקיי? כל מי ששמע על נוגדי חמצון או אנטי-אוקסידנטים, זה החומרים שאמורים לבלום את התהליך הרס הזה. תהליך שמתרחש כל הזמן בהשפעת גורמים סביבתיים, כמו חמצן, זיהום אוויר, כל מיני כימיקלים שאנחנו חשופים, קרינה, אוקיי? וגם עודף סוכרים בדם גורם לחלבונים להידבק ולאבד מתפקודם. זה עוד גורם, אוקיי? וגורם נוסף, היכולת האנזימטית, זאת אומרת, יכולת הפעילות בתוך התא ויכולת האנדוקרינית, היכולת ההורמונלית, של מנגנונים לתיקון פגמים יורדת. יש לפעמים נזקים שקורים ב-DNA ויש איזשהו יכולת תיקון עצמית, אבל היא נפגעת עם הזמן. התאים מסוגלים עם השנים פחות ופחות לתקן את הנזקים שלהם. וגם נעלמים מאדם חלבונים, אני אמורה להשתמש בדבר הזה, לא? כן, כן. נעלמים חלבונים שעוזרים לנו בעצם להתמודד ופחות להיות מושפעים מנזקים. ובסוף יש גם שינויים הורמונליים, וכל המערכת למעשה דועכת, כאשר אתה רואה הבדל בין איבר לאיבר, אתה רואה כמובן הבדל בין בן אדם לבן אדם, אוקיי? על פי שוב אותו חיבור בין הקוצב הבסיסי, הקוצב הגנטי, לבין למה נחשפנו בחיים, אוקיי? והנה אנחנו מוצאים ומגלים שחברה כמו ז'נס מרימה את הכפפה. ומוצרים שהם שילוב ייחודי בין מדע מתקדם מצד אחד, שבעצם כל מה שאתם שמעתם עכשיו זה כאילו בשקופית אחת או בשתי שקופיות מיצוי, תמצית של הרבה מאוד מחקרים מדעיים שחזרו עליהם בעולם ובארץ שוב ושוב עד שהגיעו להבנות האלה. אני מביאה לכם את זה מה שנקרא in a nutshell, כן?
אז זה שילוב של מדע מתקדם שמבין את המנגנונים שבבסיס ההזדקנות, יחד עם הייטק ביוטכנולוגי, זאת אומרת, יכולת לייצר מוצר שהוא מוצר הייטקיסטי מבחינת הטכנולוגיה של הייצור שלו, וכמובן על כל זה השקעה מסיבית כספית. אני התקשרתי היום לליטל, באמצע היום להגיד לה, תגידי ליטל, אמרתי לה, ראיתי שכל המוצרים הם טריידמרק. טריידמרק זה הסימן הזה של TR, תכף תראו כשרואים את התמונה של המוצר, גם בקטלוגים של החברה, גם בפרוספקטים, כתוב ליד כל מוצר TR, עם עיגול קטן מסביבו. TR זה אומר, TM, סליחה, TM, נכון, תודה. TM זה אומר טריידמרק, זה אומר שזה מוצר שהוא מותג, הוא ייחודי ואף אחד לא יכול לקחת להשתמש בשם הזה. עכשיו, כדי לייצר מוצר שהוא טריידמרק, אתה חייב להשקיע בו הרבה פעמים מחקר, פיתוח, להוציא עליו הרבה פעמים פטנט גם, כדי שלא יגנבו לך את הרעיון. והדבר הזה עולה המון המון כסף. שאלתי את ליטל, יש לך מושג כמה? לא, אין לה מושג, אבל זה הרבה מאוד, אוקיי? אנחנו שמענו פה קודם על ההכנסות של החברה, קחו בחשבון שההכנסות האלה מוצדקות לאור זה שהחברה השקיעה, אני מאמינה, חלק לא קטן מהכסף הזה, בשביל בכלל לפתח את המוצרים האלה, המיוחדים. בעצם מה החברה עשתה? היא לקחה את כל גורמי ההזדקנות המוכחים, אלה שדיברנו עליהם עכשיו, ומצאה פתרון, מצאה מענה. וכשאנחנו לוקחים למעשה את השילוב של המוצרים השונים, אנחנו מקבלים איזשהו סוג של שילוב מנצח, שבולם את ההזדקנות מכמה כיוונים שונים, כי כמו שכבר הבנתם, אין גורם אחד להזדקנות. יש כמה גורמים, כמה שחקנים שמשחקים במקביל. ולכן גם המענים הם כמה מענים שיכולים לעבוד בסינרגיה, לעבוד במקביל. ובעצם, אם אנחנו נשווה את זה להגיע, למצוא את שמבלה במדבר הטיבטי, המעיין נעורים הזה הוא קצת יותר נגיש, תסכימו איתי. קצת יותר קל, מה שנקרא, להגיע לזה. אוקיי? אז יש לנו כאן את הגישה, כן, הפילוסופיה של ז'נס, שמסוכמת במילה yes, ראיתי את ה-yes הזה באתר, שאלתי מה זה ה-yes, הלכתי לאתר אמריקאי וראיתי Youth Enhancement System, למעשה, מה שאנחנו רואים כאן, שאם אנחנו לוקחים את כל ההיבטים השונים של ההזדקנות, אנחנו מגלים שכל מוצר למעשה נותן מענה, כמו שאמרתי, על ערוץ אחד או שחקן אחד בגורמי ההזדקנות, כמו למשל הרזרב, שהוא נוגד חמצון מאוד מאוד חזק, הוא נותן מענה לנושא של ההרס של הגורמי חמצון, כן? של הרדיקלים החופשיים. פיניטי, שנותן מענה לאותה התקצרות של ה-DNA שמתרחשת לאורך השנים. לומינס, הסדרה הקוסמטית, שנותנת מענה לירידה הזאת של קצב התחלקות וקצב התחדשות התאים עם הגיל, אוקיי? ויש כאן גם מוצרים שלא נמצאים עדיין בארץ, אבל הם יגיעו, אני מניחה, והם כולם ביחד נותנים את הקשת השלמה של המענה בעצם המודרני לנושא של ההזדקנות. אני ריכזתי לכם את זה בטבלה שיהיה לכם קל ונוח, אוקיי? בצד ימין יש לנו את הגורמים, בצד שמאל את המענה, את הפתרון. אז התקצרות טלומרים, כל אחד מהמשפטים האלה אני אחר כך ארחיב ויסביר יותר למי שיהיה כוח ללמוד את הנושא, אבל כרגע אני רק מביאה את זה בכותרות, אוקיי? התקצרות טלומרים זה העניין של הקוצב הביולוגי שנמצא מלכתחילה, פה המוצר פיניטי נותן לנו את המענה. הנזקים החמצוניים שמצטברים של רדיקלים חופשיים מקבלים מענה על ידי הרזרב. הנה, עכשיו רואים גם את ה-TM שדיברתי עליו, כן? הירידה ביכולת של התאים לייצר אנרגיה עם השנים, ולא סתם אנשים מבוגרים מרגישים יותר עייפים, יש להם פחות כוח לעשות דברים, יש ככה ירידה בכלל בהרגשה הכללית של הבן אדם, אבל גם אם תסתכלו על כל תא ותא, כל תא גם מסוגל בעצמו לייצר פחות אנרגיה, והמענה אנחנו מקבלים על ידי המוצר וידסל, זה התמונה שלו. וההפחתה בקצב חלוקת תאים. אנחנו מכירים שאצל תינוקות וילדים למשל, קצב הבנייה של תאים הוא הרבה יותר גדול מקצב הפירוק של תאים, ולכן תינוקות מכפילים את המשקל שלהם בשנה הראשונה. תחשבו, תינוק נולד 3 קילו בערך, בגיל שנה הוא כבר 9-10 קילו. זאת אומרת, אצלו קצב הבנייה מאוד מאוד מהיר. אחר כך זה קצת מתמתן, ולאורך גיל הילדות הגדילה קצת פחות מואצת, אבל עדיין יש יותר ייצור תאים חדשים,
מאשר הרס. מסוף גיל ההתבגרות, 18-20, אנחנו נכנסים לפלטו, שיכול להימשך 20-30 שנה, עד בערך גיל 50, פלוס מינוס, יש איזשהו סטטוס קוו. נהרסים תאים, נבנים תאים, והם בערך פחות או יותר, אצל בן אדם בריא, כן, ששומר על הבריאות שלו, פחות או יותר, אחד מאזן את השני, אחד נהרס, אחד נוצר. מגיל 50 מתחיל להיות מה שנקרא התהפכות של הקצב, מתחיל פחת. והתאים הנהרסים נהרסים יותר מהתאים המתחדשים. זאת אומרת שאנחנו מתחילים לקבל את אותו דפיציט של פחות ופחות תאים מתפקדים בגוף. ואת המענה לזה אנחנו מקבלים לפחות ברמה הקוסמטית, ברמת האור, על ידי הסדרה של הלומינס. יש לנו גם את המוצרים שעדיין לא נמצאים בארץ, לכן אני לא ארחיב עליהם את הדיבור בהרצאה הזאת, אולי כשהם יגיעו נדבר עליהם. אוקיי? הפרופסור דיבר על ריכוז סוכרים בדם, ויש לנו מוצר בשם זן-בודי שמטפל בנושא הזה, גם עוזר להרזיה בדרך, אבל גם נוגע, פוגע באחד הגורמים להזדקנות. יש לנו את הנושא של היעלמות חלבונים מהדם שהפרופסור דיבר, ויש לנו מוצר שנקרא Instantly Ageless, אוקיי? זה אותו קרם פטנט שעובד בצורה מדהימה, כי הוא מחדיר חלבון שהיה ועבד מה שנקרא, ונותן לחלבון הזה לחזור לפעול. והנושא של ירידה ביכולת שיקום התאית, ביכולת תיקון הנזקים בתוך התא, מקבל מענה משני מוצרים מצוינים שנקראים AMPM, ואלה מוצרים שאנחנו נדבר עליהם בעתיד, אבל היה לי חשוב להראות את התמונה השלמה, ובאמת את הגישה של החברה, שנותנת איזשהו מענה רחב ומקיף לנושא של ההזדקנות. ביקשו ממני לתת לכם הפסקה מתישהו, אז אני מבחינתי יכולה לעמוד כאן גם עד סוף ההרצאה, אבל אתם תיתנו לי סימן מתי בסדר? כי מעכשיו אני נכנסת בעצם להדרכה המקצועית. כמה אנשים שמעו את ההדרכה הקודמת שלי על האפיניטי והווידאסל? אוקיי, אז אתם תשמעו אותה עוד פעם. אז אם לא הספקתם לרשום אז תוכלו לרשום היום. וכמובן שלרוב הקהל פה שלא היה, זה יהיה פעם ראשונה. כן. אוקיי. אז אנחנו באמת מדברים על אותו קוצב, אותו שעון ביולוגי מתקתק שהעסיק את החוקרים. ורמז ראשון התקבל בצלחת פטרי עם תרבויות של תאים. כששמים תאים של בעל חי, של בן אדם, לא משנה של איזה רקמה חיה, בתוך צלחת עם תנאים טובים, עם מזון ותנאי טמפרטורה טובים, התאים מתחילים להתחלק. ושמו לב שתאים שלא התחלקו, כן? שלא היה להם כנראה את התנאים להתחלק ולא התחלקו, נשארו הרבה מאוד זמן, יחסית חודשים, לא השתנה שום דבר, ואילו תאים שהתחלקו, עשו כמה מחזורי חלוקה ומתו, סיימו את החיים. והחוקרים התחילו לשים לב שיש איזשהו קשר די ברור בין מספר החלוקות לבין העובדה שאתה מת. אלה שלא התחלקו לא מתו, אוקיי? ואז מכאן החוקרים הגיעו למסקנה שהשעון הביולוגי בעצם מסתתר בכרומוזומים, ושיכול להיות שמספר החלוקות שלהם כנראה מוגבל מראש. ככה בעצם התחילו המחקרים הראשונים על הנושא הזה של הזדקנות התא, על ידי הנתון הזה ששמו לב אליו. ב-1973 הוצאה התיאוריה לראשונה, שהוצגה בכינוס מדעי בניו יורק כמה שנים אחר כך, ואז היא בעצם זכתה לתעודה מדעית, והיא דיברה על הטלומרים. אם אתם רואים, יש לנו פה זוג כרומוזומים, כאשר בקצה שלהם אתם רואים את האזור הלבן, שכל אחד מהקצוות מאופיין במין אזור לבן כזה, מין כיפה כזאת, שהיא עשויה מחומר, מאותו חומר שעשוי ה-DNA, שזה נקרא חומצות גרעין, אבל גם מסוג של חלבון. והתפקיד שלו, של הקצה הזה, של הכיפה הזאת, להגן על הכרומוזום מהתפרקות, וגם להגן עליו שלא יתחבר בטעות עם כרומוזומים אחרים, כי הכל מאוד קטן וצפוף בתוך גרעין תא, יש לנו 23 זוגות כרומוזומים כאלה, שלא יהיה חלילה איזשהו גם חיבור שלא לצורך. אז יש לנו כיפות מגוננות, ככה זה נראה בצילום פלורסנטי. אתם רואים את הכרומוזום בכחול ואת הטלומרים בצהוב. ממש נקודות מחומר קצת שונה בקצה. ומה ששמו לב החוקרים, אותם חוקרים שתכף אנחנו נציין את שמותיהם, ששמו לב לנושא של הטלומרים,
אם הטלומר נפגע, אתה מת מוות מאוד מאוד מהיר. ויש גם את התופעה הזאת של אנשים שהם נקראים זקנים טרם עת. יש איזו מחלה כזאת גנטית, שאתה רואה ילדים בני 10, שהגוף שלהם הוא כבר, והפנים שלהם ממש זקנים כבר. הילדים האלה כמובן היו מושא מאוד מעניין לחוקרים, כי היה ברור שאצלם בגוף קורה משהו בצורה מואצת, שאצל אחרים קורה לאורך עשרות שנים, אצלם קורה בשנים ספורות. וכשבדקו את ה-DNA שלהם, גילו שהטלומרים שלהם קצרים באופן חריג. מכאן הסיקו שיש קשר בין אורך הטלומרים לבין הנושא של ה-longevity, של המשך חיים, אוקיי? יש ילדים שפיתחו, ילדים עם התסמונת הזאת, שפיתחו כבר בגילאים מאוד צעירים הרטריטיס, זאת אומרת, דלקות מפרקים שמאפיינות אנשים בני 90, אוקיי? אורך הטלומרים שלהם גם היה כמו של אנשים בני 90, זאת אומרת, מה שאני מנסה להגיד, כמה שהאורך טלומרים שלהם מתקצר, הם הראו יותר ויותר תופעות פיזיות ומחלות, כמו אנשים מאוד מאוד מבוגרים. עכשיו, באופן טבעי ותקין, אצל כולנו, עם כל חלוקת תא, הטלומר קצת מתקצר, אותו כיפה כזאת, אותו עיגול צהוב בקצה, הוא קצת נמחק מהסוף, ככה מבחוץ. ולמעשה, הרצף הזה של טומרים שמכיל כמה מאות או כמה אלפים של חומצות גרעין, שזה היחידות מבנה שלו, כל חלוקה כ-50 חומצות גרעין, איך אומרים, נושרות, וזה קצת מתקצר, אוקיי? אבל יש לנו בכל זאת רזרבה, כי יש כמה מאות עד כמה אלפים, אבל בכל זאת, בכל חלוקה 50 הולכים לאיבוד, אז לאט לאט עם השנים, הטלומר הזה נמחק. בתאים זקנים, אוקיי, אפשר כבר לראות ש4,000 חומצות גרעין הלכו לאיבוד, כי זה כבר התוצאה של הרבה חלוקות לאורך החיים. ומה אנחנו מגלים מצד שני? שתאים ממאירים, תאים סרטניים, שיש להם אורך חיים, אפשר להגיד בלתי מוגבל. זה התאים היחידים בגוף שלא מתים אף פעם, תאים סרטניים. אצלם הטלומרים, לא קורה להם שום דבר. טלומר יציב, לא מתקצר, לא מאבד חומצות גרעין, מעניין, נכון? הם איכשהו התאים האלה הצליחו לייצר מנגנון שמשמר את הטלומרים שלהם, ולהתחמק בעצם מהעניין של הזדקנות התא. עכשיו, ברגע שאנחנו... טוב. אוקיי, יש כאן את העניין של הפולימרז, שיותר נכון לקרוא לו טלומרז, שזה אותו חלבון שבעצם מסוגל לבנות גם את הטלומרים, הוא זה שלמעשה בונה אותם. יש לנו, אמרנו, התקצרות, אבל יש גם בנייה, אוקיי? והטלומרז נפוץ בכל היצורים החיים, כי בעצם אין חיים בלעדיו. בלי טלומר, בלי טלומרז, שזה הפועל בניין הזה שלנו, שבונה את הטלומרים בקצות ה-DNA, אין חיים, אז הוא נמצא בכל התאים החיים, אוקיי? אז בכל שכפול תא, מצד אחד אנחנו מאבדים קצת חומצות גרעין, הטלומר מתקצר מצד שני, הטלומרז בעצם מעריך לנו קצת בחזרה, זאת אומרת, הוא באיזשהו מקום בולם את ההתקצרות המהירה מדי. ופעילות טלומרז זה הדרך היחידה בעצם שמוכרת בטבע להאריך טלומרים. אנחנו לא מכירים דרך אחרת, זה הדרך של הטבע להאריך טלומרים. ואז בעצם אורך הטלומר נקבע על ידי סוג של בלנס, סוג של איזון, בין כמה פעמים התא יתחלק, כי אז הוא איבד, לבין פעילות הטלומרז, כי כשהוא עובד אז הוא מעריך. אז יש לנו יחס בין כמה יתקצר לכמה מעריך. ואז בעצם נוצרה פריצת דרך מדעית. שימו לב, זה פורסם בעיתון Nature בשנת 2010, אוקיי? לראשונה, הוכחה של יכולת להצעיר תאים של יונקים, אוקיי? The first documented age of reversal in a mammal. Harvard study shows telomerase activation reverse, אוקיי? aging process. ממש, וואו, תגלית מדעית ופרסום מדהים, שהצליחו באמצעות הפעלת טלומרז, אוקיי? כאילו להצעיר תאים באופן מעשי במחקרים וניסויים מדעיים. למשל, עכברים שעליהם עשו את הניסויים האלה,
אוקיי? יחד עם זה שהצליחו להמריץ להם את פעילות הטלומרז שלהם, שכאמור, זה הדרך היחידה שהגוף מסוגל כאילו להתגונן, או למתן את ההתקצרות הזאת של טלומרים עם כל חלוקתה, אוקיי? מה שראינו אצל אותם מחברים זה שהם חיו הרבה יותר זמן מבלי שהופיעו תסמיני הזדקנות. זאת אומרת, תסמיני הזדקנות נדחו לשלבים יותר מאוחרים. הם הראו שיפור של חילוף חומרים של סוכר, זאת אומרת, הם התרחקו מהסוכרת שמאפיינת מבוגרים, גם אצל עכברים וגם אצל אנשים. הכבד שלהם נשאר עם תפקודים תקינים לאורך הרבה מאוד זמן. השיער שלהם צמח מחדש, מה שאנחנו מכירים שזה אחד הסימנים של גיל צעיר, שהשיער בקלות צומח, ואצל מבוגרים זה כבר קורה פחות. אז הייתה צמיחה של שיער, הייתה התחדשות תאים מוגברת, הצפיפות של העצם שלהם הייתה חזקה, בדיקות הדם שלהם היו תקינות. זאת אומרת, הם באמת הצליחו להראות נעורים לאורך הרבה יותר זמן. ואילו לקבוצת עכברים שהייתה קבוצת השנייה בניסוי, ששם שיתקו את פעילות הטלומרז, שם ממש יצרו להם מצב שהטלומרז לא עובד, הופיעו חולשת איברים, חוסר פריון, שיער אפור, דרמטיטיס שזה מין דלקת על העור, אוסטאופורוזיס שזה דלדול עצם, סוכרת, ירידה קוגניטיבית, הפרעה בזיכרון, הפרעה בתפקודי המוח ומוות טרם עת. אז הנה הגיעה ההוכחה לקשר הזה בין פעילות טלומרז ואורך טלומרים לבין הזדקנות או מניעת הזדקנות, אוקיי? אותם עכברים שהזקינו אותם מהר, ברגע שהחזירו להם את פעילות הטלומרז, הם הצעירו מחדש. תחשבו מה זה להיות עכבר בניסוי כזה. פעם מזקינים אותך, פעם מצעירים אותך, אבל הדבר המדהים החוקרים הצליחו לעשות את זה. זאת אומרת, הם הצליחו ממש עם מדדים מאוד ברורים, לשנות את הגיל הביולוגי של העכבר. וחבר'ה, אין קשר בין גיל ביולוגי לגיל כרונולוגי, גם אצלנו. בן אדם יכול להיות בן 50, עם גיל ביולוגי של 70, להיות כבן 70 מבחינה ביולוגית, הוא יכול להיות בן 50 ועם גיל ביולוגי של 30. זה מאוד מאוד תלוי באיך הוא חי, זה מאוד מאוד תלוי בתחזוקה שלו, אוקיי? והחוקרים, כשהם החזירו את הטלומרז לאותם עכברים שגרמו להם להזדקן טרם עת, הם לא ציפו לתוצאה כל כך דרמטית. הם חשבו שבסדר, עד עכשיו האצו להם את ההזדקנות, עכשיו הקצב הזדקנות כאילו יחזור לקצב נורמלי. אבל אף אחד מהחוקרים לא ציפה לראות שהם חוזרים כאילו אחורה בזמן ונהיים שוב צעירים. זה הדהים את החוקרים גם מהתוצאה הזאת, אוקיי? כי פתאום הקוגניציה חזרה. אנחנו מכירים את זה עם אנשים עם אלצהיימר ועם מבוגרים עם דמנציה, כן? לצערנו כבר, חלקנו יש כבר הורים שנמצאים כבר בשלבים כאלה, מתקדמים יותר או פחות. אז כשנותנים להם את הטיפול התרופתי או את הרפואה הטבעית, אז לא מצפים שהם יחזרו להיות בני 18, מצפים שההידרדרות תהיה יותר איטית. והנה לכם פה, תחשבו על המצב הזה, שהחזירו את הבן אדם חזרה, לא, במקרה זה את העכבר, כן, החזירו אותו חזרה, כאילו להיות צעיר עוד פעם. מוח שכבר לא עבד, החזירו אותו לתפקד. אוקיי? החזירו אותו לפריון. אתם יכולים לדמיין באנלוגיה אישה שהופכים אותה להיות כמו בת 60 מבחינה ביולוגית, והיא כבר לחלוטין לא פוריה, אין וסת, אבל אז, מדברת על המחקר, כן? מחזירים אותה חזרה להיות בת 30 ופתאום היא פוריה עוד פעם. זה דברים מדהימים, אוקיי? צבע שיער שפתאום חוזר, השיער חוזר לגדול לא אפור אלא בצבע, אוקיי? כל האיברים הפנימיים שנחלשו מתחזקים, מחלימים. זה היה המחקר שבעצם ככה, מחקר על העכברים בעצם הראה את הדברים הלכה למעשה, ואז בעצם מחקר נוסף ששילב הנדסה גנטית, כשהצליחו בעצם לזהות את הגן שגורם לייצור טלומרז, והצליחו לבודד את הגן הזה שאחראי לייצר את החומר הזה החשוב טלומרז, והחדירו אותו לכל מיני תאים שבאופן טבעי אין בהם כל כך טלומרז, למשל תאי עורלה של בנים, או תאים של ציפוי פנימי של כלי דם, יש תאי פיגמנט בעדשת העין, מה שעושה לנו את הצבע בעין, אלה הם תאים שבאופן טבעי אין בהם כל כך טלומרז, וכשהחדירו להם את הגן הזה, התחילו שם לייצר טלומרז, אוקיי? אז התאים האלה התחילו להתחלק באופן מאוד נמרץ, והראו כל מיני סמנים ביולוגיים, שוב, לאנטי אייג'ינג, כאילו התאים האלה הולכים ובעצם מתרחקים מההזדקנות.
הם המשיכו להתחלק התאים עוד 20 פעם מעבר לנקודת התמותה של התאים המקבילים שלא עברו את הטיפול הזה. זאת אומרת, זה טיפול מעבדתי בהנדסה גנטית, אוקיי? וכל המאפיינים שלהם נמדדו תקינים לגמרי בכל החלוקות. אז אם למישהו היה פתאום אסוציאציה לא נעימה מהסרטן שלו מת ומתחלק בלי סוף, זה לא זה. זה תאים מתחלקים ומתחלקים בריאים ותקינים לחלוטין, אוקיי? מכאן רצו החוקרים לחפש מה יכול להמריץ את הטלומרזות באופן טבעי. היות וכולנו יש לנו טלומרזות בכל תא ותא בגוף שלנו, אוקיי? איך אפשר להמריץ אותו? בלי כמובן להפוך אותנו לעכברי מעבדה וגם לא לנסייני הנדסה גנטית, כי זה ברור שזה לא שייך. אז איך כן אפשר? וגילו את התשובה בצמח מאוד מיוחד שנקרא אסטרגלוס, אולי יש כמה מכם שמכירים אותו, צמח שבא בעיקרון מסין, משתמשים בו הרבה מאוד ברפואה הסינית, אפילו הסינים אוכלים אותו בתור שורש בתוך המרק, כמו שאנחנו אוכלים שורש סלרי, הם אוכלים שורש אסטרגלוס, ובתוך השורש הזה התגלה חומר, שהוא החומר היחיד שידוע לנו היום, שמסוגל להמריץ את הטלומרזות באופן טבעי. ומי שגילה, המפתחים שלו, דוקטור גריידר, דוקטור בלקברן, דוקטור, לא יודעת אפילו איך אומרים את השם אפילו, שוטק? כן, אלה שגילו את החומר הזה למעשה קיבלו פרס נובל על התגלית, שנת 2009, וכמובן הוציאו פטנט רשום, כי זה דבר מאוד מאוד מיוחד, וקראו לחומר הזה TA65, שזה בעצם מיצוי מאוד מאוד מסוים משורש האסטרגלוס, שמחקרית מוכח מסוגל להמריץ טלומרזות, שאני שוב מזכירה, זה שווה למסוגל להצעיר את התאים של הגוף, ולעשות בעצם פער בין הגיל הביולוגי לגיל הכרונולוגי, לטובת הגיל הביולוגי, שהוא יהיה משמעותית צעיר יותר מהגיל הכרונולוגי של הבן אדם. הכרונולוגי זה בין כמה אתה, כן? מתי נולדת? אז זה למעשה החומר היחיד ומיוחד בעולם. אוקיי? ויש עליו הרבה מאוד מאמרים שפורסמו, הבאתי פה דוגמה למאמר, A Natural Product Polymerase Activator as part of Health Maintenance Program, באמת מחקרים, הוא עמד בכל המחקרים בצורה מאוד מוצלחת, אלה תוצאות שימוש ארוך טווח בקרב 246 נסיינים, שימו לב, כאן אתם רואים בטור הזה שיפורים שנמדדו תוך שבועות עד חודשים ספורים, פחות מחצי שנה, וכאן זה השיפורים ארוכי הטווח, שהם מעל חצי שנה. אז תראו באיזה מדדים יש פה שיפורים, ואתם רואים גם את האחוזים. סליפ, זה שינה, בתנועתיות של מפרקים והפחתת דלקת מפרק. באנרגיה, תראו, 69% עלייה באנרגיה, ואם מתמידים עוד, אז זה עולה ל-78%, אוקיי? ביצועים ספורטיביים, תפקוד חיסוני, ירידה בשכיחות הצטננויות וזיהומים, מצב העור, מצב השיער, מצב רוח, ראייה, מופע, איך בן אדם נראה, ותפקוד מיני. ששימו לב, תפקוד מיני כדאי להתמיד, כי אם מתמידים, אחרי מ-37% זה עולה ל-50%, אוקיי? אז יש לנו פה באמת, אפשר לראות שלא מדובר בפתרון לבעיה ספציפית או למערכת או איבר מסוימים, מדובר על השפעה מאוד מאוד רחבת טווח על הגוף כולו, אוקיי? למשל ספורטאים, עשו מחקר על ספורטאים שלקחו את ה-TA65, שיפרו את הביצועים הספורטיביים, ובמקביל נבדקו התאים שלהם, הם הצעירו ב-16 שנים. תחשבו על ספורטאי, הרי אנחנו יודעים שבספורט, התקרת זכוכית של הקריירה של ספורטאי זה הגיל שלו. יש גיל שאם הוא שחקן נבחרת כדורסל או אצן אולימפי, מעבר לגיל מסוים, הוא חייב לפרוש, כי זהו, הגוף לא עומד יותר בדרישה הזאת של ביצועים גבוהים כל הזמן. תראו איזה דבר מדהים זה. אממה, יש בעיה של מחיר, כי הלכתי, בדקתי כמה עולה TA65, וזה מה שגיליתי, בגלל שהמוצר מוגן פטנט. אז אין לו תחרות בעצם, יש רק מקום אחד שזה מי שפיתח את המוצר בעצם יצר חברה מסחרית שמייצרת ומוכרת אותו, ואלה הם המחירים, שימו לב. יש לנו פה, תוכלו לבדוק את זה באינטרנט, אני לקחתי את זה מהאתר הרשמי של היצרן, כן? 90 קפסולות, $600, אוקיי? $600 לקופסה של 90 כמוסות.
יש כאן הנחה ומבצע למי שקונה 4 בקבוקים, אז הוא חוסך $200, זה לא לו רק $550 לבקבוק, כן? ואם אנחנו קונים 8 בקבוקים, אנחנו נחסוך $800, זה נשלם רק $500 לבקבוק. חברים, שימו לב, אני יודעת שלפעמים אחת התגובות כשנפגשים עם מוצרי ז'נס זה המילה יקר, נכון? שמעתם כבר ממישהו? אז פשוט קחו פרופורציה ותראו כמה באמת עולה חומר, שהוא חומר שנדרש הרבה מאוד מחקר ופיתוח מדעי כדי בכלל לייצר אותו, והוא מוגן פטנט. אז מה אתם חושבים שיש בתוך אפיניטי, חברים? עכשיו תנחשו, מה יש באפיניטי? TA65, נכון, זה בתוך אפיניטי שלנו. בבקשה, קראת את זה ליהנות מ-TA65, מבלי להזדקק למשכנתה. שימו לב שלא תמיד כל המרבה הרי זה משובח, משום שאפשר לחשוב כביכול שאם אתה תיקח הרבה מהחומר הזה, אתה תצעיר יותר. כאילו נגיד אם אני אקח כמוסה ביום, אני אצעיר ב10 שנים, ואם אני אקח 2 כמוסות, אני אצעיר ב20 שנה. מסתבר שזה לא בדיוק ככה. וכמוסה אחת ליום, במחקרים שישבו בין המינונים, נתנה תוצאות יותר טובות מ2 כמוסות, ו2 כמוסות נתנו תוצאות יותר טובות מ4. מה המשמעות של זה? שבעצם יש פה דוזה, שברגע שאתה הגעת אליה, זה עושה את האפקט ואין צורך ביותר מזה. היותר לא מוסיף, אוקיי? אולי אפילו קצת גורע. אז יש מינון שהוא המינון הביולוגי האופטימלי. ז'נס חיפשה את המינון הזה. לא להגיד דחפנו הרבה, אלא דחפנו את מה שעובד, אוקיי? וזו הייתה השיחה שלי עם דוקטור אמזלג בעצם, כשהמוצר הגיע לארץ, זה עניין אותי, כן? כמה TA65 יש בתוך המוצר? כי ברור שהמוצר של אפיניטי, בגלל שהוא מכיל עוד מרכיבים, ולא רק את ה-TA65, אז כמובן שזה בא על חשבון הכמות האבסולוטית של TA65, ומה שדוקטור אמזלג ענה לי, אני אהבתי. הוא אמר, אנחנו בדקנו מי זה המינון שהוא האופטימלי מבחינה ביולוגית, והוספנו לו חומרים נוספים שבסינרגיה ייתנו את התוצאה הטובה ביותר. תראו מה עוד יש באפיניטי, יש קואנזים Q10, חלק מהחומרים אתם שמעתם, אני מניחה, נתקלתם, הם כולם נוגדי חמצון מאוד מאוד מוצלחים, קוורציטין, קוורציטין אגב למי שרוצה לחפש אותו בטבע, כשמקלפים את התפוז יש כזה קליפה לבנה, מתחת לכתום, שם יש הרבה קוורציטין, אז מי שאוהב לקלף ולאכול את זה, כן, אבל זה כמובן לא, זה לא משהו שאנחנו נוכל לצרוך ממנו הרבה, L-קרנוזין, מיצוי רימונים, טוקוטריאנולים, טוקופרולים, זה המקבילות היותר מתקדמות של ויטמין E, פעם היה לנו ויטמין E כזה ישן וטוב, ויש עליו כבר התפתחויות יותר מתקדמות, טרנס-פטרוסילבין, ויטמינים, B6, B12, חומצה פולית, ויטמין C, בקיצור, יש לנו כאן, אני לא אכנס לפירוט של כל חומר וחומר, כי אנחנו נצטרך פה עוד שעה, אבל אני רואה פה כמה נטורופטים בקהל, אז הם כבר מבינים, מי שקצת בא מהמקצוע, מבין שיש פה באמת שילוב מנצח של חומרים, שכל אחד בפני עצמו תורם את התרומת אנטי-אייג'ינג שלו, וכשלוקחים את כל זה ביחד על ה-TA65, מקבלים תוצאה שהיא מאוד מוצלחת. אז אופן השימוש, אנחנו מדברים בהמלצות של החברה על 2 כמוסות פעמיים ביום, זאת אומרת 4 כמוסות, אוקיי? צריך לשים לב לשמור בטמפרטורה שלא עולה את ה-30 מעלות, ולשים לב כי לפעמים בישראל ביולי-אוגוסט הטמפרטורות גם מגיעות ליותר. אז לשים לב שזה לא צריך להיות בהכרח במקרר, אבל לשים לב שזה גם לא יעמוד מתחת לחלון, או באזור הכי חם בבית בחודשי הקיץ, כי זה קצת מקלקל את המוצר. אוקיי? להרחיק מחום, אור לחות, עדיף לשים באיזשהו מזווה כזה שהוא רחוק מהחלונות, ושיש בו טמפרטורה יחסית קצת יותר נמוכה. זה המחיר, אלא אם כן הוא השתנה, מה שאני יודעת, $180 ל-120 כמוסות. אני רק רציתי שתשוו את זה פשוט לחומר המקורי שנמצא בפנים, לעלויות שלו, כן? כי בעצם ז'נס רכשה מהיצרן של TA65 את הזכויות להשתמש בחומר בתוך המוצר שלה, והיא שילמה על זה כנראה הרבה כסף, ואנחנו נהנים מהתוצאה שהיא בהחלט הרבה יותר זולה, מאשר אם היינו מחפשים את החומר באריזה המקורית שלו. עוד דבר שאותי הטריד והיה בשיחה שלי עם דוקטור אמזלג, האם באמת העובדה שטלומרזות פה פעילות יותר, בעקבות השימוש במוצר, לא עלול באמת לקדם אותנו לכיוון של מין תא כזה
נצחי כמו התא הממאיר. והתשובה שלו הייתה חד משמעית לא, והיא גם גובתה במחקרים, אני גם צירפתי כאן שוב למי שיש לו קצת התעניינות במחקר ורוצה ככה, יש כאן רפרנס, אפשר למצוא את המאמרים האלה ולקרוא אותם, והוכחה חד משמעית שאין שום סיכון בשימוש בפיניטי. גם אנשים שהם חולי סרטן, גם אנשים שהם בקבוצות סיכון לסרטן, המוצר הזה לא מסרטן נקודה. אוקיי.